טוב, אז מה קורה חברים? כאן ליאב, והיום אני אשחק עם בן דוד שלי כדורגל. אז בואו נתחיל. טוב, עכשיו תראו את בן דוד שלי מבצע תרגילים. היום נלמד את התרגילים של רונלדו גם בהילוך איטי וגם בהילוך רגיל. בואו נתחיל בהילוך האיטי. בשביל לעשות תרגיל כזה צריך לקחת את הרגל ככה, עושים ככה, סלום. היום נלמד איך לעשות תרגילים של קריסטיאנו רונלדו בהילוך איטי ובהילוך רגיל. בשביל לעבוד את התמונה לילדים בהילוך מהיר, בשביל לעבור אותם שזה ירלבן אותם, צריך לעשות הכל מהר ככה למשל. בהתחלה אנחנו הולכים לכאן, ואז לכאן. אבל איך אנחנו עושים את זה? ולכן ככה אנחנו התכנסנו ככה. עושים ככה את הרגל. יש גם עוד תרגיל. אפשר ככה. אפשר ככה. אפשר גם ככה. וגם ככה. אבל למה אנחנו נעשה את כל הדברים הזה? נעשה קצת קצת. למשל, אני לא כל כך מקפיץ טוב, אבל רץ כאן. עכשיו גם במיוחד, אז נלמד. אנחנו לא יודעים במיוחד, ונעשה, וכן אנחנו יכולים. גם זה ייכנס. נמשיך את התרגיל. עכשיו נלמד מכמה סוגים ואיך להקפיץ. עכשיו יש עוד אחד ככה. עכשיו השני כבר גם ככה. השלישי, לפי מה שאני יודע, אפשר גם ככה. טוב, עכשיו ראיתם כמה סוגים שונים להתחלת הקפצת כדור. מקווה שזה יעזור לכם. אני הייתי ליאב. יאללה ביי.